צריכים את הלייבלים קודם. כן. אז, ברוכים הבאים לאיך בקושי לאמן את המודל שלכם, featuring cute anime girls. דרור רואה אותי גם מפה, שאני צריך לזוז לעמדה של המחשב. לא, לא, הכל טוב. אני רואה את עצמי בעצם, אז כן. טוב. אז בגדול הנושאים שאני הולך לעבור עליהם, יופי, כל הכבוד. אני לא רואה בעצמי. בהתחלה אני הולך לעבור על המטרה שלי בכל הפרויקט הזה, אחרי זה אני הולך לדבר קצת על על הדאטה, לדבר קצת על התמונות עצמה מבחינת תוכן, על המודל ועל התהליך שהוא נעשה בשני חלקים, יחד עם מטריקות והתוצאות שלו על תמונות ספציפיות, ואם הזמן יותיר, יש לי עוד כמה דברים להגיד, אם זה לא הולך לקרות. אז 3, 2, 1, let's jam. דבר ראשון, מטרת הפרויקט והקוד בכללי זה לתייג תמונות בסגנון ציור יפני, אנימה סטייל, עם לייבלים מתאימים. זו בעיה של מולטי-לייבל קלאסיפיקיישן, לא מולטי-קלאס קלאסיפיקיישן, ויש כאן ניואנס. זה אומר בעצם, שפחות אצלי מבחינה מספרית, זה בין 5 עד 20, אבל זה הרבה לייבלים לכל תמונה. לדוגמה כאן, זה דוגמה מהאתר של הדאטאבייס, אז פה זה התמונה, וכאן רואים את כל הטאגים המתאימים לתמונה. אני ספציפית לוקח את אלה, ואותם אני מנסה לחזות. אני לא רוצה, אני בכוונה לא רוצה שתקראו את הלייבלים. אבל סבבה, יש כאן one girl, black eyes, black hair, braid, closed mouth, glasses, hair ribbon, וכו וכו וכו. Highly specific. Highly specific, וזה עוד בלי הטאגים שעדיף לו להגיד מול ילדים. אז הדאטה זה מורכב מ-500 מתמונות בריבועיות בגודל 512 פיקסלים. במקור מאתר שקוראים לו דנבורו, המקור של השם ומה הרעיון זה מעבר, אבל בגדול זה אתר שיש בו תמונות ותיוגים. במקור הדאטה סט הוא עם 4.5 מיליון תמונות, משהו בסגנון של 1.5 טראבייט, ואני, אבל מה שאני השתמשתי בו זה פחות או יותר 15,000 תמונות. עשיתי גם טיפול על מטה דאטה, הצמצום שלי של שניהם גם יש לי אדנדום על זה, אבל לא נראה שנגיע לזה. יש בסך, והתיוגים שבסך הכל אני עושה בהם שימוש זה 1,200, סליחה, שזה כל התיוגים שיש להם מעל, 10,000 שימושים באתר. טוב, אז בגדול כן, יש שם דאטה סט עצום, מתוכו יש סאבסט של תמונות שהן מתאימות לעבודה, נקרא לזה ככה, אני מכשיר לכם לדמיין מה זה לא סייף. מתוכם יש דאטה סט בקאגל דווקא, שהוא דגימה שלו, ועליו אני עשיתי דאטה פרפ, ואני בסוף משתמש ב-15K תמונות, גם את זה אפשר לצמצם, עוד רגע אני אגיע. התמונות עצמן הן מאוד מגוונות ומאוד מאתגרות. הנה כמה דוגמאות בשביל שתראו שיש כאן דברים ששונים לחלוטין אחד מהשני. יש כאן לחובבי גוסטב קלימה תמונה ספציפית. אתם רואים שיש כאן פרצופים ורזולוציות שונות, יותר נכון סגנונות אומנות שונות. פה בכלל פה זה רק עיניים, כאן הפה הוא חצי מהפרצוף, שם בסוף זה אפילו לא תמונה ישירה אלא קומיקס קטן. ואני מניח שאתם גם שואלים, למה כל זה בנות? אז אלה מתחילת המצגת. וזה עוד אתגר שיש בתמונות מהסגנון הזה, שלהגדיר מה זה בן ומה זה בת, זה חתיכת שאלה בפני עצמה. לפחות מול נורנט. בנוסף לזה, הדאטה הוא מלוכלך. יש שם some weird shit. כל מיני דברים כאלה, כל מילה נוספת מיותרת. לא עשיתי ניקוי לזה כי זה היה ממש להיכנס עם המגפיים בתוך הבוץ, והזמן לא אפשר לי.
התמונות השמאלית והתמונות התחתונה, שבועות אני? זה בדיוק, זה חלק מצטרף. זה בתכלס ממנגה. לא מיועדים שם. זה בתכלס ממנגה. את זה אני לא הייתי מחשיב אנימה, גם את זה לא הייתי מחשיב אנימה. אבל כן, זה אתר עם לא הרבה ביקורת, לפחות בשלביו הראשונים הוא לא היה. אז ככה, עכשיו לחלק שיותר מעניין אתכם. המודל עצמו הוא מודל של Transfer Learning, הוא מבוסס על Pre-Trained Efficient NetB4. כאן זה היה בגרף שהציגו את הפרמטרים שלו לפי האקיווסי שלו על ImageNet. לצערי לא הצלחתי לשים את הידיים שלי על V2, עניינים מבאסים עם PyTorch, לא עכשיו. הוספתי ליירינג מפרויקטים דומים שנעשו על הדאטה סטים האלה בעבר, יש פרויקט של טאגר מ-2019 שעבד על הדאטה של 2018, יש אחד מ-2020 שעבד על 2019, ובעצם עשיתי משמע של הליירים והאקטיבציות שהם השתמשו בהם. סך הכל המודל יש 19 מיליון פרמטרים, בסוף יש אקטיבציה שהיא סיגמויד ולא סופטמקס, כי שוב, זה לא בעד קלסיפיקציה רגילה. אתה לא רוצה שההסתברויות יסחנו לאחד. זאת אומרת שאם אתה בוחר אחד, אתה יכול גם לבחור את האחרים. האופטימל הזה שהשתמשתי בו הוא אדם W, שזה אדם עם WPK. השתמשתי בלרנינג רייט קבוע, כי בכלל לא ידעתי שיש דבר כזה לשקג'ואלר, עד שדיברתי עם אחד מהחברים שלי לקראת סוף הפרויקט, אז הוא אמר לי שזה מה שהם עושים בחברה. אבל זה גם רעיון. קולבק של הסקג'ואלר. מה? יש קולבק של לרנינג רייט סקג'ואלר. בפייטורץ'. זהו, אז בפייטורץ' זה חלק מלייטנינג. יש איזו סיבה מיוחדת למה הפוטושופ של פייטורץ' זה מגניב. למרות שזו סיבה רלוונטית. אוקיי, נמשל אחרת. זו סיבה למה... מה הסיבה שלקחת פייטורץ' ולא קרס? כי היה לי יותר נוח ללמוד פייטורץ' מה שקרס. טוב. הטוטוריאלים הרבה יותר נוחים. ג'רמי, say no more. כן, סבבה. התהליך עצמו, כמו שאמרתי בהתחלה, הוא מחולק לשני חלקים. כל אחד מהם, אני הולך לעבור על המודל והטוויקים שעשיתי למודל ולדאטה. יש לכל אחד מהם לוס צ'ארט של ה-MSE משלו, ומטריקות, ובסוף אני אקנח עם קצת, נקרא לזה טעימה מהתיוג על תמונות עצמם. נתחיל מהחלק הראשון. החלק הראשון אני לקחתי סאבסט מצומצם של הסאבסט של הסאבסט של הסאבסט שהשתמשתי בו, פחות או יותר 1,000 תמונות של טריין, 100 של ולידיישן, כל המודל בסך הכל, אני השתמשתי בכל המודל, 19 מיליון פרמטרים, הבאץ' סייז שלי היה מאוד נמוך, 32, וזה רץ פחות או יותר 30 שעות, 100 אפוקים בסך הכל על קולאב פרו. וזה פחות או יותר הגרף של ה-MSE loss. ה-validation קצת עושה רעשים בהתחלה, זה די הגיוני כי הוא לא באמת יודע מה הוא רוצה, וה-train מתכנס מאוד יפה, ולאט לאט הם מגיעים לסוג של מצב סטטי, שה-train יורד ממש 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 וטיפ עלה בכל אפוק. גם כי זה לא הדאטה שהוא מאומן עליו. בגדול, לטווח ארוך, בדברים כאלה, מה שאמור לרדת זה הטריין, והוולידיישן פשוט מונע ממך אוברפיט. לא, וולידיישן הוא לא מהטריין. אני יודע שהוא דאטה סט נפרד. ברור שהוא דאטה סט נפרד, דאטה סט מטוסות. אמור לקחת איקס תמונות, נגיד טוב, הוא ייקח רנדומלית. בדיוק, בדיוק. ככה וככה אחוזים מהם. אז... ולידיישן בכלל לא השתפר. נכון, הוולידיישן לא השתפר, וזה חלק מהצ'לנג'ים שבדאטה סט הזה, בגלל שהוא כל כך מלוכלך, בגלל שאתה חוזה כל כך הרבה תגיות, ולא רק תגית אחת, אז זה לא בינארי מה נכון או מה לא נכון. אז קצת על המטריקות, לקחתי מבחינתי, שמתי קאט-אוף של 50% שמעליו לקחתי את הטאגים שהמודל חזה,
יש כאלה שלוקחים 40, יש כאלה שלוקחים 60 או 80, יש כאלה שאפילו לוקחים 20. הרחתי על, על, על הכי אמצע שאני יכול. אותם השוויתי עם כל התגים האמיתיים של התמונה, לפי המטה דאטה. חישבתי true positive, false negative, true negative אני קיבלתי לאפס, זה יכול להיות גם הכל פחות, אבל true negative זה לא באמת הדבר הרלוונטי לפרסיז'ן וריקול, אז פשוט ויתרתי עליו. פה כן השתמשתי בכל הטסט שהיה לי, 1200 תמונות, סכמתי את כל המטריקות בשביל לייצר confusion matrix כללי של הכל, ועשיתי מיצוע עבור כל תמונה, כאילו, עבור התמונות השונות עשיתי מיצוע של המטריקות שלהן לפרסיז'ן וריקול. בואו, מי מעלה את ה... כאילו לאתר, מי מעלה את המשפטים פר תמונה? יוזרים, ואני חושב שיש מודלטורים. זאת אומרת, זה עובר איזה ביקורת. כן, כן, זה עובר ביקורת. והם בעצמם עכשיו עובדים על אוטו-טאגר, שמבוסס על דברים כאלה. תמכור להם. אני אומר, תמכור להם. ממש לא. ממש ממש לא. מבחינת מטריקות די על הפנים. יש המון, הריקול שלי סופר נמוך. הפרסיז'ן די בסדר, אבל אני טוען שזה בגלל שאין לו את האומץ לחזות מספיק תגיות. הוא רק חלק מהן באמת בטוח שהוא יכול לחזות, אז הוא חוזה אותן. ויש הרבה שהוא פשוט לא חוזה, אבל אם כן בתמונות, בגלל זה ריקול עצום. ריקול, סליחה. פולס נגטיב עצום, ריקול ממש נמוך. וקצת ככה להציג את זה על תמונות. חלק מהתוצאות זה בסדר, אומרת, טוב, זה בטח אתם בטוח לא רואים מפה. נגיד, זה חזק כאן את העובדה שזה שיער בלונדיני, שיער ארוך. פה זה חזה יפה, זה שיש לה פה פתוח. וחלק מהתוצאות לא כזה להיט. עכשיו, One Girl וSolo זה שתי התגיות הכי נפוצות באתר, אז מן הסתם מודל שהוא לא מספיק מאומן, יחזה את זה לכולם. אז מבחינתנו גם הבחור המבוגר הזה כאן One Girl, וגם המשפחונת הקטנה הזאת זה גם One Girl. טוב, חלק שתיים. חלק השני לקחתי את הדגימה, את כל התמונות בעצם שהיו לי, 11K טריין, 1200 ול. אז זהו, רציתי להגדיר את זה לפי מה שהיה במודלים הקודמים, אבל המודלים הקודמים, אחד לא עשה שימוש באותן מטריקות בכלל, הוא גם לא חשף מהמטריקות שלו, והשני עשה שימוש ב-F2, אבל הוא לקח חיתוך שונה ממה שאני עשיתי. הוא לא לקח רק את התגיות האלה והשווה אותם עם התגיות האלה, הוא בעצם לקח את כל התגיות שהוא חזה או לא חזה ועשה עליהן מטריקות. איך מתייחסים אם הוא חזה 5 נכון ו-15 לא התייחס אליהם? אז אני שמתי את זה ב-true negative, ב-false negative. ויכול להיות שמודלים אחרים יגידו שזה חלק בתכלס מהלוס פונקשן שלו, וזה לא רלוונטי למטריקה שלו, נגיד. אני החלטתי להציג את זה כמו שזה, כי אחרי הכל אני לוקח פרסיז'ן וריקול. אבל השאלה, מה יותר משמעותי מבחינתך? זה שהוא יצליח לתת טאג נכון? בדיוק, או זה שהוא יצליח לחזות. זה גם שאלה. זה גם שאלה. בדרך כלל F1 ו-F2 סקור אמורים לשקף את שניהם ביחד, אבל בוא נגיד שאם... מטריקות שהן בכללי כל כך נמוכות, אפילו לא רציתי להעיז לנסות לחשב סקור שהוא קצת יותר אבסולוטי, רציתי לפחות שהוא יהיה בכיוון. עכשיו, בשלב השני, שזה השלב שנקרא לזה, סיימתי אותו רק היום בבוקר, לקחתי את כל התמונות שלי, והקפאתי את כל המודל חוץ מה-added layers. רגע, אתה קודם הרצת את זה... בלי הקפאה, ואחרי זה רצה עם הקפאה? כן. אני גם אמרתי לך את זה, למה? כשדיברנו. בגלל שאלה תמונות שהן לא חלק מהסאבסט של אימג'נט, ואפילו לא דומות לשום דבר שקיים באימג'נט, אז לנסות לגרום למודל בכלל להתקרב לספירה של הקלאסים שהוא צריך לחזות עבור התמונות האלה,
הצריך ממני לאמן את כל המודל בהתחלה. I can back it up if you want, יחפש לך את המאמר. בוא נראה, אז כן, אז עשיתי פריז, והשארתי רק את הליירים שהוספתי. כן יכולתי להגדיל את ה-batch size, רגע, את ה-batch size ל-256, וזה רץ בסך הכל ל-30 שעות, זה הספיק 17 אפוקים, אחרי הכל זה 11,000 תמונות. מה המטרה בפריז? מה? מה המטרה בפריז? אם בעצם פרימלת את הכל, אז מה זה שעכשיו אתה מתחיל? שיכולתי להגדיל בזכות זה את הסמפל של התמונות. זאת אומרת, אני ניחשתי בעצם שהסיבה שהוא לא חוזה לי מספיק טוב, זה כי אין לו מספיק תמונות לעבוד איתם, והדאטה סט הוא גם ככה רועש. אז אמרתי, אוקיי, מה הדרך שלי להצליח לאמן אותו על יותר תמונות? מן הסתם, להוריד את כמות הדברים שהוא צריך להתעסק איתם במקום אחר, שזה היה ליירים. ואחר כל פיינטיונינג זה פיינטיונינג בגלל שזה אמור להיות לתזוזות קטנות, לא גדולות. זה בפני שמודל מקורי, בדיוק. פיינטיונינג יכול להתאים למידע שיש לך. בדיוק, יכול להיות שמה שהייתי צריך בכלל זה לקחת את כל המודל של הבחור עם הבחור האחרון ולעשות לא, בעצם, אבל זה בדיוק מה שהוא עשה, ופשוט להחליף לו את הרזנט לאפישנט. יכול להיות. לא, אבל אז הרזנט, האפישנט נט לא מקויד, וזה בעצם מה שעשיתי. טוב. סך הכל, כן, כמו שרואים, זה מעט מאוד אפוקים. תזוזה מינימליסטית ביותר. Numbers go down, וכן numbers go up ב-validation. האמת ששאלתי חבר, הוא אמר לי שדווקא ב-validation זה אמור לעלות, אבל אני זוכר רק מהשיעורים הפוך. יכול להיות שזה באמת מקרה, בגלל שיש כאן כל כך הרבה תגיות לכל תמונה, שהוא אומר, אוקיי, בסדר, התמונות האלה, אז אתה לא חוזה את כל התגיות האיזוטריות שלו, אבל אתה מתחיל לאט לאט בתמונות של הטריין, כן לחזות את הדברים הספציפיים שלו. יכול להיות שכן, יש כאן איזשהו אוברפיט. בסוף מעניין אותך רק הטריין ולראות, וואלה, אני מתקדם. בסוף אתה רוצה לדעת, בגלל שאני מתקצים בסוף התמונה, אתה רוצה שזה יעבוד לך. בסוף המטרה היא ה-validation. ככל שאומנם בקטנה, אבל ככל שאימנת יותר, ה-validation מתקלקל. כן. בפארט 2. אומנם טיפה, אבל כן. כן, לא משנה, הוא לא השתפר. גם בפארט 1 הוא... כן, כן, אותו דבר. בפארט 1 הוא לא זז, חוץ מהרעש. לא, אבל גם... טוב, בסוף הוא קצת ירד. בגדול, עשיתי איזושהי הרצת דמה שהיא לא נכנסה לפה, של מה היה קורה אם הייתי מקפיא את כל הליירים ומעלה batch size ל-512, אבל משתמש רק ב-1,000 תמונות. המטריקות בכלל, כאילו, לא עושה היה בשמיים, אבל התזוזות של ה-validation עלו טיפה ואז התחילו לרדת. זאת אומרת שזה לא מספיק. טוב, אלה גם יהיה במסקנות שלי בסוף. אין פה מספיק. אני יכול להיות שיש איזשהו סדר בתמונות, שבעצם אימנת על שיצא, לקחת מ-1 עד 500, מ-500... אה לא, הבאצ'ים הם שפל. שפל טרו. טוב, מבחינת מטריקות, פרסיז'ן ירד, פיקול עלה. זה שוב, זה קצת מרושש את מה שחשבתי קודם, עכשיו יש לו קצת יותר אומץ לחזות עוד קלאסים, עוד לייבלים. אז הוא מנסה יותר, אבל הוא גם נכשל יותר. עכשיו, אם כבר מסתכלים על תמונות, חלק מהם השתתרו, הוא כבר מזהה שזה לא בת, וחלק לא כל כך, זאת אומרת, הוא כבר לא מזהה משום מה את ה-open mouth, כן מזהה את ה-long hair, אבל ממש על הקסקס. זאת אומרת, הוא הוסיף זיהוי של שיער, אז זה ממש על הקסקס. טוב, עכשיו למסקנה, מסקנות. הבעיה קשה, הדאטה סט וההנדלינג שלו מאוד קשים.
התוצאות כאילו מראות איזושהי הבטחה להתקדמות, אבל ממש לא מספיקות. ויש עוד המון גישות שאפשר לנסות. אפשר לנסות יותר מודלים, אפשר להגדיל את זה בכלל לכל הסאבסט של ה... ל-300,000 תמונות, משהו כזה, של, של ה-safe 512 פיקסל. כמו שאמרתי, אפשר לעשות freezing with less data, אבל לא עם batch size מטורף. אפשר להוציא את הזבל, שזה עבודת נמלים, אבל לחלוטין תשפר. ואפשר כמובן, ואחרי זה, או בנוסף לזה, אפשר לעשות הרבה augmentation לתמונות, כדי להגיע לדאטה סט שיותר דומה למה שאתה רוצה. למיטב ידיעתי, האנשים שהתעסקו עם עם הדאטה סט הזה, אמרו, כאילו הם עשו אוגמנטציות מובנות, אבל הם לא עסקו בדאטה קלינינג ממש של זה זבל, זה לא, זה זבל, זה לא. אתה יכול בעצם להבין או להשוות את התוצאה שלך עם התוצאות הקודמות, אתה יודע להגיד אותך יותר טוב, פחות טוב? אפילו לא מתקרב, אמרתי את זה קודם. אתה לא מתקרב לתוצאות? היית מחשיב בשיעור היית יודע. אמרתי שבגלל שהפרסיז'ן והריקול שלי היו כל כך על הפנים, אז לא הגעתי אפילו למצב שאני יכול להשוות F2 סקור עם הבחור שלפני, וזה שלפניו בכלל לא ראיתי מטריקות אצלו, ראיתי רק מודל סופי. מודל סופי הוא תראה את הליירים שלו יפה, הוא הראה מה זה יכול לעשות, זה מה שאז לפני, מה זה השבועיים בשיעור, הראיתי לך שהצלחתי להריץ. אז את זה, אבל הוא לא הראה את המטריקות שהוא השתמש בהן, לפחות לא במקום שאני הצלחתי להגיע אליו. אולי זה רשום באחד מהסקריפטים שלו, בתוך כל ההגדרות העצומות של פייתון, של קלאסים וכאלה. כמסקנת על, צריך יותר זמן, יותר כוח, כאילו עוצמת מחשוב. Yep, we have to go deeper in the deep learning process עם הדאטה סט הזה. אני, כאילו אם אתם רוצים לשמוע על הדאטה פרי-פרוסס או לראות unsupervised learning שעשיתי עם זה שהוא על הפנים, בכיף, אבל אני מאמין שלא, אז תודה על הזמן ועל הקשב שלכם. אני שזה... אני פרויקט סופר קשה, כי גם אם עכשיו אתה תיתן תמונה כזאת שכל אחד מאיתנו ותתן לנו לכתוב כמה מפרטים על זה, זה לא יראה דומה. זאת אומרת, אם אין... אין קטגוריות תמונות של לדבר שיער, לדבר עיניים, כל אחד מציג שם משהו אחר, אז אני... כאילו בלי קשר לדין, נראה לי שזה כאילו... כמעט בלתי אפשרי לחזות כזה דבר. זה חלק מהאתגר שהדיבלופרס שלהם עומדים בפניו כשהם באמת מפתחים עכשיו את הטאגר טאגר שאמור להיות אבסולוטי בתוך האתר. אני יכול להגיד לדוגמה שיש... אני כן הורדתי תגיות שהן מתייחסות למטה של התמונה, זאת אומרת, לגודל או למי שיצר אותה וכאלה, אז זה באמת דברים שרק מדברים על התוכן, אבל יש המון דברים שהם מתויגים שהם לחלוטין סובייקטיביים. נגיד לדוגמה, הייתה לי תמונה אחת של דמות שאני יודע שהיא בלונדינית בסדרה שהיא נמצאת בה, אבל בפנארט הזה השיער נראה יותר חום. אז האם זה brown hair או blonde hair? מבחינת מכונה לומדת, הוא יראה את זה כ-brown, אבל אני יודע שהדמות היא בלונד, אותו דבר עם אותם בנים בהתחלה. מה היה בטאג? אז בטאג שלה היה בלונד, כי זו דמות שהיא בלונדינית, אבל השיער בפועל מבחינת הצבע שלו הוא היה נראה חום, אז אם הוא עכשיו יראה תמונה עם אותו צבע שיער, הוא יגיד, אני זוכר את זה, זה בלונדיני. יש כאן המון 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 אתגרים, בגלל זה אמרתי, סופר דייברס, סופר צ'אלנג'ינג. באמת? באמת כן, בתכלס כאילו, אני לא סיימתי עם זה. היה ברור לי מלכתחילה שאני לוקח פרויקט שיש לו, שעכשיו אנחנו בסוג של פיטסטופ, כדי שאני אוכל להראות לכם את ה... פחות או יותר מה הכיוון, אבל אני הולך לעבוד על זה בחצי שנה, שנה הקרובות, כאילו זה ממש אהבתי את הנישה הזאת של Deep Learning עם אנימה, להשתמש ב-AWS במקום בקולאב, לקחת ממש את הדאטה שלהם מתוך שרת הארסינג שלהם, ולא להסתפק בקגל, לנסות להריץ את F2, שהוא מן הסתם יותר קליל ויותר עוצמתי, לעטוף את זה ב-PyTorch Lightning, לעשות Experiment Management כמו שצריך, לחלוטין
בוא נגיד שיש לראות באמת לאן אני רוצה לקחת את הפרויקט הזה. ואתה יודע, נהיה צריכים הגשה בסוף. אני לא הולך לדחות את עצמי שלושה קורסים. אבל כן, אהבתם את ה... כן, זה כאילו מה את אומרת, אתה רוצה להיות יותר כאילו... יש לאן לשאול. בדיוק. מה, אתה לוגו של פייתון? לעשות תמונות, מה אנחנו... צריך לתאג את זה, זה סולו, וואן בוי. או, דרך אגב, עוד אתגר. נניח ויש לך ציור כזה של דמות, אבל מאחורה יש אותו בפוזה אחרת, אתה יודע. איזה, כאילו כמו פוסטר כזה, אוקיי? זה וואן, זה סולו, זה לא סולו. כן, זה מאוד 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 מאתגר. That's part of the charm. עוד שאלה, אני... איך אתה מסביר קצת את הזמן ריצה של ה... הזמן ריצה, נגיד, אחרי שאתה... 30 שעות אחרי שהקפאת את כל הרשת? חשבתי על זה. אני חושב שזה בגלל שהוא רוצה להוציא הרבה קלאסים, והוא בעצם מנסה לעבוד על כל אחד במקביל. זה מה שהצלחתי להגיע. אולי פשוט האינטרנט, אולי פשוט האינטרנט שלי חרא, לא יודע. למה האינטרנט? למה? זה מה קשה לאינטרנט, כאילו זה עובד על ה... כאילו זה אמור לעבוד לוקאלית בגוגל, אבל אם אני עכשיו נגיד מנתק את האינטרנט מהמחשב, הוא עוצר את הריצה. אתה בלי בקגראונד, כאילו? כאילו בפרו פלוס רק יש בקגראונד, לא? או שבפרו רגיל גם יש. לא, אבל אתה יודע, יחידת דיור של רווקים זה לא דירה אמיתית עם חיבור אמיתי. אני פשוט לא ראיתי. נגיד הפרויקט של... כן, גם לפי של נטרי ארבע. היה לכם 3,000 תמונות, עשיתם שם פיינטיונינג של 10 כאילו... לקלסיפיקציה בינארית. כן. זה ההבדל היחיד שראיתי. בסדר, כמה שתמות וכמה פרמטרים יש לך אחרי היפה שפט? יש לי מיליון פרמטרים בערך. אוקיי, זה הסבר. סבבה. אוקיי, כי להם יש 1,000 פרמטרים. למה יש לך מיליון פרמטרים? כי יש שם... אחד מהבחורים, בעצם אני לקחתי את הבייס של FNET והיו שני בחורים שתיקלו את הבעיה הזאת, אחד הוסיף ליירים בנוסף, הוא הוסיף איזה פולינג משלו ועוד משהו, דברים שהוא... פולינג הם פרמטרים. כן, כן, כל מיני, ופלאטן משלו זה לא, אבל הוסיף גם פעמיים batch norm dropout linear עם אקטיבציה של רליו, והבחור השני לא הוסיף את הליירים האלה ועשה אקטיבציה של ליקי רליו. ואני לקחתי את שילוב של שניהם, לקחתי את הליירים ועשיתי ליקי רליו. Whatever that means. כן, אבל בסוף. מיליון פרמטר. זה בגלל שיש לך אלף, כאילו, אלף קלאסים. אוקיי, אלף תגיד. אז יש לך שם דנס, כאילו, במקום דנס 4, יש לך דנס... דנס 1002, כן. תגיד, ואם היית מצמצם נגיד את התגיות מאלף לסאבסט הרבה יותר מעניין ורלוונטי? חשבתי על זה. חשבתי על זה. widely used. היה לי גם פורמו. היה לי גם קצת פורמו. רגע, איזה תגיות אני מפספס אם אני לוקח רק את הטופ 100, את הטופ 50? פי 10, נגיד היית עובר ל-100 תגיות, יש מצב שהיית משפר את המהירות פי 100. אני יכול לסגור את זה? נהניתם מהאפס? מאוד נהניתם מהאפס, תודה. כאילו, אני יכול גם להחזיר לזה. Thank you for the trap. אלה לא הטראפס, בהתחלה זה היה הטראפס. טוב אתה. טוב, אני מבקר את הפיים. תודה. אהבתי את הפרצופים של שלום לאורך כל הדרך, זו פעם ראשונה שהוא ראה דברים כאלה. אגב, זה גם מתייצב לך שם מתי יש לך חודש, אתה יכול לעשות את זה ארלי סטופינג, אז אם אתה תראו כמה אתה רוצה, יחדול את זה. הריצה שלי הייתה סופר סטטית, לחלוטין כי... זה יש לך שני שליש מהריצה... לחלוטין, לא רק שהדברים של הדיפ לרנינג צריכים to go deeper, I need to go deeper בהבנה שלי שבדברים האלה. זה הפאנצ' ליין של הסוף הסוף. אני לגמרי הייתי מצמצם את הכמות הטגים. כן. ספציפית להוריד את ה... את האמת, החבר'ה שהשתמשו הם עשו... הם עשו על 6,000 תגיות. 6,000. אני עוד בהתחלה צמצמתי את זה לכל אלה שיש בהם שימוש של 1,000 ומעלה. זה היה 3,773, אז ראיתי שזה לגמרי איתי, אז צמצמתי את זה ל-10,000 ומעלה.
יכולתי גם לקחת 100,000 ומעלה, ואז היה 100 וקצת. שוב, זה עניין של ניסוי ותהייה, אוקיי? זה היה הניסוי שלי, הייתה לו חתיכת תהייה, וכו' וכו', experimentation management. דרור מהבית, משהו? הצלחת לראות? כן, הצלחתי לראות, זה היה גם מאוד נחמד, כאילו, וכיפי וכיפי כזה, גם הדאטה. בהחלט מאתגר, 1,000 קלאסים זה לא פשוט בכלל, בסדר? וגם בשביל לכוון מודל, הוא מסתכל בהסתברויות של כל הקלאסים ביחד לצאת בתצפיות מסוימות, זה מה שהרשת עושה כשאתה משתמש בו בצורה כזאת, multi-output classification. גם כשעושים לזה ולידציה ודברים כאלה, יש גם חבילות שאפשר לעשות, צריך לדגום את הדאטה בצורה שהיא stratified גם כן, ברמת הקלאסים, אז יש גם חבילות שיודעות להתמודד עם זה, יש חבילה שממש multi-output stratification, גם כן אפשר להשתמש בה. ובעצם שאמרת פייטורץ זה ממש מגניב, כי זו באמת חבילה שהיא נפוצה ויש לה שימוש מאוד נפוץ בשוק וזה אחלה לקבל מהפרויקציה. גם ליאת ועומר עשו שימוש בפייטורץ. כן, כן, אני אומר, זה אחלה. ראיתי, זה גרם לי לטעות, כי יש שם דברים שהם עשו שכאילו, נגיד למה היה זה שימוש לדברים שהם עשו שלא הבנתי, אבל לא אכנס לזה. מה, של כל מיני קולבקים כאלה? לא, דווקא הפוך, למה להשתמש ב-Weight Decay אבל לא באדם W נגיד, שאדם W זה אדם מותאם ל-Weight Decay. כאלה